אנחנו מרבים לשמוע על קשיים של חרדים להשתלב במעגל העבודה, ומסתבר שלא רק חרדים נתקלים בקשיים, גם נשים מהמגזר הדתי-לאומי טוענות שאם הן מסתירות את הזהות הדתית שלהן, הסיכוי להתקבל לעבודה גדל. כרמי אור, יועצת ומאמנת לכלכלת המשפחה, שלום. שלום וברכה. ושלומית נויפלד, בודקת תוכנה, תושבת ההתנחלות אפרת, שלום שלומית. כן. ספרי לי על תלאותייך. לפני כשנתיים חיפשתי עבודה. הייתי בהרבה רעיונות ולא התקבלתי. יכול להיות כל מיני סיבות, אי אפשר לדעת. פעם אחת הייתי ברעיון בחברה די גדולה ורצינית, והמראיינת קראה למישהי, אמרה, אני אקרא למישהי גם ככה שומרת מסורת כמוך, שעובדת בתפקיד, שהיא תספר לך קצת על התפקיד. באה בחורה יחד עם הבוס שלה, ושניהם התחילו להגיד לי דברים כמו, מאוד נוח פה לדתיים, האוכל פה כשר, יש פה גם תפילות, אפילו נשים משתתפות בתפילות, השעות נוחות, אפשר לצאת להביא את הילדים בזמן, וממש הבוס שלה סיפר לי על זה הרבה, אחר כך הבוס יצא והיא התחילה. את יודעת, אני לא יודעת למה את רגילה, אבל פה זה מאוד נוח לדתיים וכו' וכו'. ואז אמרתי, למה את מספרת לי את זה? זה לא מעניין אותי בכלל. אז היא אמרה לי, כי המראיינת הראשונה אמרה שיש לך בעיות דתיות עם התפקיד. ולא דיברנו מילה על דת, לא אמרתי אף מילה וגם אין לי בעיות. אז ברגע הזה הבנתי שברגע שרואים אותי, רואים דוסית, מתנחלת, לא רואים בכלל מועמדת לעבודה. איזה בעיות דתיות יש לי עם התפקיד? אז זה היה הרגע שבו נפל לי האסימון. את נתקלת בזה, בקטע כזה של סטיגמה של שברגע שרואים את המטפחת ורואים את החצאית וכו' וכו', כל הגישה משתנה? זהו, אז מה שעשיתי בשלב הזה, לפני כן לא דמיינתי, אני מאמינה בבני אדם, לא חשבתי שמפלים אותי בגלל שאני דתייה. באותו רגע נפל לי האסימון, ואז קניתי זוג מכנסיים, התחלתי ללכת עם הקוקו הזה לרעיונות עבודה, לפני כן הייתי ככה עם מטפחת שלמה. ולפתע פתאום כולם התחילו לחזור אליי, ומצאתי עבודה מאוד מהר. ואחר כך חזרת לחצאית זהו, עכשיו אני הולכת בעיקר עם חצאיות, ועם הקוקו הזה אני הולכת לפעמים. אני חייבת לציין שזה לא השער האמיתי שלי, זה תוספת שער. אני הולכת איתו לפעמים. עצוב, אני לא יודע איך להתייחס לזה, זו תופעה. קודם כל אנחנו מבוססים על כתבה מאוד ארוכה בדה-מרקר, שמביאה המון עדויות, אפילו הרבה יותר קשות מהעדות של שלומית. ספרי לי על המצב, כאילו, עד כמה נתקלים בזה. אני למזלי עצמאית. את רעיונות העבודה שלי סיימתי לפני איזה 5 שנים, אבל אני רואה בהכרח כשאני נכנסת, אני מראש כן לובשת מכנסיים, אבל כשאני נכנסת לאולם, להרצות בפני קהלים גדולים, או אפילו למשפחה לתת ייעוץ, אם אני מספרת שאני דתייה רק אחרי הרושם הראשוני, שהוא כמובן ללא זהות, זה צובר נקודות זכות. אבל לכתחילה יש שם איזושהי בעיה, אם היא דתייה, אולי לא מקצועית, אולי... זאת אומרת, אף אחד לא אמר את זה אף פעם. ויש מין תחושה כזאת שכשאני עולה אחרת, או ללא שיפוטיות, או ללא מגדריות, או מגזריות כלשהי, זה בסדר, ואחר כך זה נצבר כנקודות זכות. והפוך, אם הייתי באה מראש עם לבוש יותר דתי ויותר... גם בעולם הדתי דרך אגב. אני רואה גם משפחות דתיות שאני עובדת איתן וקהלים דתיים, ואומרת, אם את באה מאיזשהו מקום מאוד מקצועי, אז כנראה הכל בסדר. עלייך, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל עלייך באמת לא רואים כלום. זאת ההופעה הרגילה שלך? הרגילה לחלוטין. השיער פזור. כן. הוא שלך. הוא שלי. מכנסיים. נכון. אז מה בעצם אמורה להיות הבעיה? זה שאת מאמינה באלוהים ושומרת שבת? כאילו, מה הסיפור? אין לי מושג, אבל יכול להיות שזה בא על הרקע של את גרה במקום שהוא אחר, את לא מכירה את העיר הגדולה, אני גרה בשומרון. יכול להיות שזה מגיע ממקום של השכלה, של אולי באולפנה או בבר אילן למדו משהו אחר, שלא לומדים, שכן לומדים, אני אפילו לא יכולה להסביר את זה. זה דברים שחשים אותם לאורך השנים, ואני כבר 5 שנים עצמאית, וגם לפני זה הלכתי לרעיונות עבודה. זה באמת, כמו ששלומית מתארת, מיד באים עם מה כן נוח פה לדתיים, או מה יפריע לדתיים, וזה לא שם. את מכירה עוד חברות, אם את גרה באפרת, זה כאילו, זה בעיה שמדברים עליה במגזר? לא כל כך. אני גרה, כמו שאתה אומר, אני גרה באפרת, בירושלים הבעיה הזאת הרבה פחות קיימת, כי בירושלים יש הרבה יותר דתיים. אולי אנחנו רוצים להתחפש לדתיים כדי להתקבל לעבודה בירושלים, ככה זה יתקזז. אולי, למרות שלא נראה לי. כי בכתבה יש לא מעט עדויות, שזה בדיוק אותו סיפור. הורדתי מטפחת, לבשתי מכנסיים, ואז היו פחות שאלות. זה כנראה ברור שבמעוזות חילונים, זאת אומרת, במקומות שאין בהם המון דתיים, כמו ירושלים, כנראה שזה ככה. אני חושבת שמשהו בזרות עושה את זה, לאו דווקא באיזה שנאת דתיים או משהו מובנה,
אלא אני רגיל לראות מראה מסוים, פתאום באה לי איזה מישהי ככה עם שביס ובגדים שמכסים לגמרי, ויש בזה משהו זר, והמשהו הזר הזה, קשה לך להתקרב אליו, וקשה לך לרצות בו. אז זה אחד. שתיים, עוד אופציה שאני מעלה עכשיו תוך כדי מחשבה, זה גם עולם ההייטק שאנחנו מדברים עליו. זה עולם שגם מעסיק מאוד, גם מעבר לשעות העבודה, וגם לפעמים בשבת. ויכול להיות שאנשים אומרים לעצמה, זאת דתייה, אני לא יכול להגיד לה, ובטח יש לה 6 ילדים, סוג של סטיגמה, למה להסתבך עם זה? נשמע הגיוני? יש פה שני דברים. אחד זה שאני אישה, ושתיים זה שאני אישה דתייה. אני לא יודעת איך זה אצל נשים חילוניות, כי אני לא חילונית, אבל אני נוטה להאמין שגם הן סובלות מבעיות כאלה, כמו בטח יש לה ילדים, והיא ברעיונות עבודה תמיד שואלים. ויש לך ילדים, ומה תעשי, ואיך תסתדרי, ומי ישמור עליהם, דברים כאלה, שאני מאמינה שרוב הנשים נתקלות בזה. יכול להיות שנשים דתיות ביתר סט, כי נשים דתיות כידוע, יש להן לפחות 6 ילדים וכל שנה וכו'. זה שאי אפשר להעסיק אותי בשבת, נכון, אבל אני חושבת שרוב המקומות שהם לא ממש אולי חברות הייטק קטנות, סטארט-אפ ממש קטנות ומתחילות. כן, זה גם לא יקרה. לא, כן, לא קוראים לאנשים בשבת. נכון, זה אין מה לומר. אי אפשר לקרוא לי בשבת. תגידי, ופוליטית, יכול להיות שיש פה גם עניין אלמנט פוליטי? המתנחלים האלה וזה, מי צריך אותם? רק נוער הגבעות? יכול להיות. הרבה חברות, יש להם את הדוס מחמד שלהם, שהוא בסדר, והוא מזמין את כולם לסוכה שלו. אני יכולה להגיד עליי כן, אני יכולה להגיד עליי שכשעבדתי בהרצליה פיתוח בחברה מאוד גדולה, כן הזמנתי את החבר'ה אליי פעם לראות מה זה מזרחית מצומת ירקון. והם הסכימו לעבור? והגיעו 30 אנשים, כולל המנכ"ל, אמנם עשינו את זה בשעה לא מאוד מאוחרת בערב, שיהיה כולם נוח, כולם הגיעו. זאת אומרת, להפך, אני דווקא נתקלתי אבל יכול להיות שבגלל שהייתי דומה להם, ואז נהייתי כאילו משהו שהם לא מכירים, זה היה להם בסדר. זאת התחלת קודם איתם, ואחר כך לאט לאט השוני התברר. בדיוק. והוא לא היה בלוק מלכתחילה. בדיוק. אני לא נשואה, אז אין לי את עניין הכיסוי ראש, שהוא באמת מאוד מזהה אוטומטית ברוב המקרים, אבל אני חושבת שיש פה איזשהו משהו של, אוקיי, הרגשנו בנוח איתך, עכשיו את יכולה לקחת אותנו קצת לעולם שלך. זאת אומרת, איזשהו... באיזה מקומות עובדת שלומית? באיזה עיר כאילו? פה, בתל אביב. ושקלת פעם להזמין את הקולגות התל אביבים שלך לאפרת, או ש... האמת שחשבתי על זה, וגם ילדתי לפני איזה שנה ומשהו, והם רצו לבוא לבקר. אבל זה, אני חייבת לומר בתור מישהי שנוסעת את הדרך הזאת כל יום, זה רחוק. מצד שני, החילוני הממוצע שרואה את אפרת נכנס לשוק. הוא לא תיאר לה, זה לא איזה מאחז סחוף רוחות, שזה... כן, יישוב בורגני ביותר. בורגנות... אז לכן אולי זה מומלץ אפילו, כשהחבר'ה מתל אביב יראו את אפרת, הרבה חומות טיפלו משני הצדדים. אני חושבת שזה ממש כמו שקרמי אמרה, ברגע שכבר אני בפנים, אז אני חושבת שזה גם מאוד מעניין לשמוע... חכו שנייה, עוד לא גמרנו, תודה. לפני שיפרד נזכיר לכם שהיום בשבע בערב בערוץ 23, תשודר התוכנית הכלכלית סוגרים חשבון עם עידן גרינבאום, מחר תהיה כאן גל גבאי, אנחנו נתראה ביום שלישי להתראות, שומעים אותנו עדיין. רצית להגיד משהו ברגע שברגע שאני כבר בפנים, שכבר נכנסתי לחברה, אני חושבת שזה מעניין, נגיד, זה מעניין לדבר איתי, לשמוע את הדעות שלי על כל מיני נושאים. רבים פוליטיקה במשרד? כאילו, באים אליך בטענות על נוער הגבעות, אחרי האירוע בחתמר אפרים, באים ישר אלייך ואומרים, תגידי להם להפסיק? לא, בכלל, לא, כאילו, אנשים יותר מדי פוליטיקלי קורקט בשביל זה, אבל נניח שמדברים על, שדיברו כל כך הרבה על הדרת נשים לאחרונה, אני חושבת שזה היה מאוד מעניין בשבילם לשמוע מה אני אומרת על זה. ואני, כמו ילדה טובה, ייצגתי את הצד השני, למרות שאני יכולה לייצג שני הצדדים. לא הצד השני בהדרת נשים לגמרי, המגזר שלכם נדיר אבל בשוליים, לא... כן, אז אני אומרת, אני ייצגתי את הצד השני, את הצד של החרדים ייצגתי. נזכרתי.